היי כולם! אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, וזה חדשות אופטימיות בעברית קלה. אני עכשיו בחיפה, זה הים התיכון, the Mediterranean Sea, בחיפה. אני חשבתי שזה כל כך יפה, ואולי אתם רוצים לראות. אני חושבת שזה כל כך מיוחד, שיש לנו כל כך הרבה אנשים פה, מכל העולם, ממש מכל מקום בעולם. והאנשים פה, כולם ביחד, רוצים ללמוד עברית. כולם. יש פה אנשים מאמריקה, אנשים מאפריקה, אנשים מברזיל אני שמעתי, מבחריין, מכל מיני מקומות, וכולם אוהבים את השפה כל כך יפה הזאת. אז אנחנו נתחיל היום בחדשות טובות. יאללה, מתחילים. אתם קמים בבוקר ואתם קצת רעבים. אז אתם הולכים למטבח ואתם פותחים את המקרר ומתחילים לאכול קצת פירות. אולי יש צלחת יפה עם פירות. ואז אתם עוד קצת רעבים, אז אתם מנשנשים, you snack, אתם מנשנשים ואוכלים קצת אגוזים. ואתם מסתכלים ובחלון יש פרחים יפים בגינה שלכם, ולא רחוק יש יער, a forest, יש יער גדול שיש שם הרבה מאוד עצים, ואנחנו צריכים את החמצן, the oxygen, אנחנו צריכים את החמצן בשביל לנשום. וכל זה, גם העצים, גם הפרחים, גם האגוזים וגם הפירות, כל זה קשור לחיה אחת. חיה אחת בטבע קשורה להכל. אתם יודעים איזה חיה קשורה להכל? החיה הזאת היא הדבורה, the bee, הדבורה. דבורים הם כל כך חשובות לחיים שלנו. בערך שליש, a third, מכל מה שאנחנו אוכלים תלוי בדבורים. תפוחים, שקדים, אבוקדו, קפה, כל הדברים האלה ממש צריכים דבורים. והם לא רק עושות את העולם יותר יפה, יותר צבעוני, אלא גם יותר בריא. וזה מאוד חשוב, אבל יש בעיה. בשנים האחרונות אנחנו לא יודעים בדיוק למה, אבל יש פחות ופחות דבורים כל הזמן, והם כל הזמן מתים ואין כל כך הרבה, ויש כמה סיבות, a few reasons, יש כמה סיבות. סיבה אחת אולי בגלל שיותר חם והן ממש לא מצליחות בחום הזה לחיות. אולי בגלל pesticides, וגם יש סוג של חיות אחרות שהן לא טובות בשביל הדבורים. אוקיי, זה בעיה ממש גדולה. אבל עכשיו חוקרים חשבו, אוקיי, אולי אפשר לתת לדבורים אוכל שהוא ממש טוב, כמו סופר פוד. וכמו שאנחנו אוכלים אוכל ממש טוב ואנחנו מרגישים טוב, גם הדבורים, אולי אם אנחנו ניתן להם אוכל מיוחד, הם יאכלו והם יהיו יותר חזקות והם יצליחו להתרבות, to grow. ובאמת חוקרים עשו את זה, וזה היה פשוט מדהים. זאת הייתה הצלחה מסחררת, crazy success, הצלחה מסחררת. הם נתנו לדבורים את הסופר פוד המיוחד, הם פשוט בדקו מה בדיוק דבורים צריכים, והם נתנו להם, וכמו שאנחנו נהיים גדולים וגדולים, הדבורים פשוט גדלו פי 15, 15 times more, והיו יותר ויותר דבורים. ועכשיו זה רק ממש ההתחלה, אבל זאת מחשבה מאוד משמחת, כי אולי אם ימשיכו לתת לדבורים את האוכל הזה, אז יהיו בעיות, אבל גם הדבורים יהיו חזקות ויהיה להם אנרגיה ויוכלו לגדול. ואז העולם שלנו יהיה יותר בריא, יותר נקי ויותר צבעוני, colorful. ובעתיד אנחנו נוכל לשתות את הקפה שלנו, לאכול את הפירות המתוקים וליהנות מהפרחים. אז בפעם הבאה שאתם רואים דבורה,
תזכרו שבכנפיים, in her wings, על הכנפיים שלה עומד כל העולם עם האוכל שאנחנו אוכלים, ותגידו לה תודה רבה לדברה. ואולי יום אחד נוכל לתת לה גם קצת סופר פוד בשבילה ובשבילנו. תחשבו על 3 דברים מאוד מאוד טעימים. שוקולד, גבינה ובירה. מה הקשר חוץ מזה שהם טעימים, אוקיי? כולם אוהבים שוקולד וגבינה ובירה חלק אוהבים. אבל מה הקשר? What's the connection? מה הקשר בין שוקולד, גבינה ובירה? אנחנו יודעים שגם בירה וגם גבינה עושים עם פרמנטציה. בעברית אומרים התססה. התססה. עושים עם פרמנטציה. אבל אני לא יודעת אם כולם יודעים שגם שוקולד עושים גם עם התססה. לוקחים את הקקאו ושמים את זה קצת זמן, ואז יש התססה והמיקרובים הקטנים עובדים, וזה מה שנותן לשוקולד, לקקאו, את הטעם הטעים, הממכר, the addicting, הטעם הממכר של השוקולד. אבל יש הבדל, כי בירה וגם גבינה אנחנו מכירים מאוד טוב. אנחנו יודעים בדיוק מה לעשות. יש חיידקים, germs, יש חיידקים מיוחדים בשביל הגבינה, יש שמרים, yeast, יש שמרים בבירה, ואנחנו יודעים גם בדיוק מה לשים ואיזה סוג. אבל עם קקאו בדרך כלל זה ממש ספונטני. לוקחים את הקקאו, שמים מה שיוצא, יוצא. אבל יש מקומות בעולם שיש קקאו כל כך טוב. לדוגמה, במדגסקר. וכל פעם שאנשים רוצים קקאו ממש טעים, לוקחים קקאו ממדגסקר. והקקאו הזה הוא לא כל כך מר, bitter. אבל פתאום אמרו, מדענים, סיינטיסט, אולי גם אנחנו יכולים לעשות עם הקקאו את כל המחשבה שאנחנו עושים עם הגבינה. ואולי אנחנו יכולים לבדוק בדיוק איזה מיקרובים יש בכל מקום וללמוד, ואולי לא צריך להיות במדגסקר בשביל לעשות את הקקאו הכי טעים. ובאמת הם ניסו, והם ממש ניסו כל מיני דברים, והם לקחו כל מיני מיקרובים ו-pH וטמפרטורה ועבדו וניסו, ובאמת הם הצליחו לעשות קקאו, לא במדגסקר, הם היו בנוטינגהאם, הם הצליחו לעשות קקאו בנוטינגהאם שהוא ממש כמו הקקאו ממדגסקר. ומה שכל כך כיף זה שעכשיו הם יכולים לנסות כל מיני סוגים של מיקרובים, של pH ושל טמפרטורה, ולעשות כל מיני סוגים של קקאו. אז עכשיו אפשר, זה ממש חדש, אפשר לחשוב שאולי יום אחד יהיו לנו סוגים שונים של שוקולד, כמו שיש סוגים שונים של בירה וסוגים שונים של גבינות, אז גם שוקולד שקקאו כזה וקקאו כזה, רק בגלל שאנחנו מבינים יותר איך להשתמש במיקרובים. אני מאוד אוהבת קקאו, מאוד, אני שותה קקאו כל יום, ואני ממש מחכה ליום הזה, לראות מתי יהיה כבר קקאו עם כל מיני סוגים. תחשבו שיש לכם אייפד, ובאייפד יש הרבה מאוד דברים ואינפורמציה וכל מיני דברים חשובים, ויום אחד אתם מאבדים, you lose it, אתם מאבדים את זה. ועובר יום, עובר חודש, עוברים שנתיים, ואתם כבר, זהו, שכחתם מהאייפד, אתם לא חושבים על זה כבר, ופתאום אתם מקבלים הודעה קטנה וכתוב, האייפד שלכם עובד עכשיו. זה כל כך מוזר, אחרי שנתיים. רגע, איפה האייפד שלי? זה קרה לבחורה צעירה מסידני באוסטרליה, והיה כתוב בהודעה שהאייפד עובד, אבל הוא לא בסידני, הוא באוהיו, בארצות הברית. והיא אמרה, וואו, זה כזה מוזר. פעם, אם משהו כזה היה קורה, משהו מוזר, אנשים פשוט שואלים, אתה יודע מה לעשות? אבל היום יש לנו אינטרנט ואפשר לשאול. אז היא כתבה פוסט קטן ברדיט, והיא שאלה, היא סיפרה.
תקשיבו, זה קרה לי, האייפוד שלי פתאום באוהיו, מה אני יכולה לעשות? ואנשים ממש אהבו את הפוסט הזה וחשבו שזה מאוד מאוד מעניין. אז הם התחילו לשאול שאלות, להגיד כל מיני רעיונות, והיו אנשים שאמרו, אני מאוהיו, אני אולי יכול למצוא את זה. ואז הם חיפשו והסתכלו בגוגל מפס, ובאמת היום הטכנולוגיה כל כך משוגעת, ופתאום מישהו אמר, תגידי לי בדיוק מה כתוב בהודעה, והוא אמר, אני יודע, זה בחנות ואני מכיר ואני יודע בדיוק איזה חנות. לחנות קוראים e-cycle, ובאמת הם בדקו את המספר, בחנות היא התקשרה והם בדקו את המספר, והם אמרו, זה האייפוד של הבחורה. ואז הם דיברו איתה בטלפון והם אמרו, אנחנו נשלח לך את זה לסידני. וזה היה סיפור כל כך חמוד. האישה הצעירה הזאת, היא ממש בכתה, she cried, והיא אמרה, עכשיו אני מאמינה, אני מאמינה בבני אדם. והיא כל כך שמחה. ואנשים אמרו לה שזה במקום כל כך קטן באוהיו, שקוראים לזה קולומבוס. הוא אמר, זה מקום כל כך קטן, יש לך מזל שאין לנו מה לעשות. אין לנו מה לעשות, אז אנחנו משועממים, we're bored. אנחנו רק רוצים להיות נחמדים, כי אין לנו מה לעשות בקולומבוס, והם כל כך שמחו לעזור. אז זה הסוף להיום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, וזה היה חדשות אופטימיות בעברית קלה. שיהיה לכם יום טוב, חדשות טובות, בשורות טובות וחיים טובים לכם ולכל העולם.